מדינה שבה נשים יושבות בתא הטייס, במדינה הזאת נשים ישבו בכל מקום. נתניהו נדרש היום שוב לסוגיה, את קיבלו 5 בנות כנפי טייס. אבל בימים האחרונים נדמה שדרושה כאן יותר מכמה אמרות גינוי, שלא מצליחות לשים לתופעה הזאת סוף. אני עליתי לארץ לפני 7 שנים, והתחלתי לשמוע על נשים בספורט ברחוב שקיבלו אבנים או יריקות, דברים כאלה, צועקים עליהם בוודאי. זה לא דבר חדש, אבל זה שהגיע לשלב שזה על ילדות קטנות. אני חושב שזה מה שפתח את העיניים פשוט, ואנחנו אמרנו זהו. חייבים להתארגן ולעשות משהו. האוליגרכיה השלטת בציבור החרדי גורמת לכך שהרבנים פשוט מפחדים להשמיע את דעתם נגד הטירוף הזה שקורה כאן. ואז הם אומרים, הרב עובדיה יוסף לא חתם בעד קווי המהדרין. אז שיכתוב נגד, שיגיד מילה. ובעוד אירועים נוספים של הדרת נשים מודרים מעינינו ולא מטופלים כהלכה, היום הוגש כתב אישום בסעיף הטרדה מינית נגד שלמה פוקס, הגבר החרדי שתקף אתמול מילולית את החיילת דורון מטלון באוטובוס. חברים, מה יש לך לומר? הטרדה מינית זה סעיף מאוד חמור. עלילה, תודה. עוד אלפי יהודים שמאמינים כפי שמאמין מר פוקס, שאישה שהולכת באופן לא צנוע, יש בעניין הזה משום פריצות, באחת היום הפכו לעבריינים. ובמילים אחרות, אנחנו בסכנה שיש כאן משטרת מחשבות. ברור שיש כאן מלחמה תקשורתית מאורגנת על ידי גורמים אינטרסנטיים, כולל העניין הזה של הדרת נשים, ועובדה שאף פעם זה לא דבר חדש. תפיסת העולם הזאת אולי ממצא בצורה הטובה ביותר, מדוע הבעיה עדיין לא הגיעה לידי פתרון. גם הצוות המיוחד שהקים היום היועץ המשפטי לממשלה לא יוכל לפתור טוב יותר את הסוגיה, מאלה שכולם עדיין לא נשמע. שלום מנחם לזר, מכון פאנלס. שלום.